אני שומעת שיש אצלך איזה בעיה, אמרה אורלי. אז מה קרה? הוא התאהב פתאום במישהי אחרת? או שהוא הלך לכאב קצת עם אחת כמוני ברחוב הירקון? נו, אז עכשיו את כבר יודעת שזה שום דבר. פשוט כלום. לא שווה להתייחס בכלל. לא, לא זאת הבעיה, אמרה לי אורה. אז מה? הוא נפצע במלחמה. נפצע ב... אורלי הצביע על שיפולי בטנה. לא, הוא נפצע בראש. הרבה זמן היה בלי הכרה, ואז התעורר, ומאז הוא לא רוצה אותי. את לא מוצאת חן בעיניו יותר? הוא לא רוצה אף אחת. טוב, אני מבינה עכשיו. אני מבינה, הוא איבד את החשק, לא רוצה לעשות אהבה, עם אף אחת. משהו במוח נדפק. כן, הרכבת החלה להאט. הטלטלות נעשו חזקות יותר, הבלמים צווחו. אבל למה בעצם זה כל כך מפריע לך? כי אני אוהבת אותו. והוא אותך? לא יודעת. הוא אומר שהוא איבד את הגבריות שלו, שהוא כבר לא לגמרי גבר. אם זה נכון, אז בעצם קרה לו משהו טוב, אמרה אורלי. הרכבת נעצרה בחריקה ארוכה. כן, בדיוק ככה. לבעלך קרה משהו נהדר, אמרה אורלי בקול צוהל וחייכה את חיוך גומת החן שלה. אם את אוהבת אותו, את צריכה לשמוח בשבילו.